כן, אז מה השאלה הראשונה, איך? השאלה הראשונה היא איך אפשר ללמוד על המהות דרך הצורות. מה זאת אומרת, איך? על איזה מהות את רוצה ללמוד? על המהות שמקיימת את הצורה. הרי כל מה שקיים, יש מהות שמקיים אותו, שמקיימת אותו. מה זה אומר מהות? מה זה מהות? מה זה מהות? זה הכלום. אבל זה תיאוריה עכשיו. כן. מה זה בפועל? לא יודעת. אוקיי, בגדול, אם את רוצה למצוא את המהות הראשונה של הכל, נגיד שהמהות זה הסיבה. נגיד שהמהות, המהות של המציאות זה הסיבה שבגללה הכל קורה, נניח. נגדיר לנו הגדרה, המהות שווה הסיבה שבגללה הכל קורה. נגיד שאת אומרת, איך את יכולה לגלות מה הסיבה שבגללה הכל קורה דרך החיים? תשובה, תקחי תהליכים, תשאלי למה זה קורה, למה זה קורה, וכל תשובה שתבואי, ולמה זה קורה, ולמה זה קורה, תשאלי. ההיגיון אומר שמה מסתתר מאחורי הכל? הסיבה הראשונה. למה זה קורה, איך זה קורה, מה הסיבה שזה קורה, מה שזה לא יהיה, השאלות האלה יובילו אותך לראשון. לדוגמה, עוד דבר, נגיד שנגדיר שמות של הכל, זה ההיגיון של הכל. קחי תהליכים, מה ההיגיון של זה? מה ההיגיון של זה? מה ההיגיון? מה ההיגיון? בסוף תגלי את ההיגיון של הכל, או לפי איזה חוקיות זה עובד, בסוף תגלי את החוקיות של הכל. נגיד הוא, לדוגמה, אומר לך משהו. למה הוא אמר את זה? מה ההיגיון שלו? מה הוא חשב? מה הוא רצה? ואחרי שאת מבינה, הוא כנראה חשב ככה וככה, ולמה הוא חשב ככה וככה? הוא רצה ככה, ולמה הוא רצה ככה וככה? להמשיך, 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 עד שבסוף תראי, ועד בסוף תביני את הדבר שמפעיל את כל העולם כולו. שזה דבר אחד שמפעיל את הכל, זה רעיון אחד שמפעיל את הכל, את מה שהוא אמר לי. מה שאת אמרת לו, את מה שחשב שהוא אמר לך. את מה שאני אמרתי לו, וזה מה שמפעיל את ה... את מה שחשב שהוא אמר לך, את מה שהוא חשב שהוא אמר לך, את מה שהוא זכר, את מה שאת זכרת, את מה שהיא. ואותו דבר זה מה שמפעיל את השמש ואת הירח ואת הכל, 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 אותו דבר. זה רעיון אחד? חוק אחד, או חוקיות אחת, או תפיסה אחת, או משהו אחד. כן. והיא לא צריכה לעבור על הכל כדי לגלות את המהות? לא, היא צריכה ללכת עם אחד עד הסוף. אם המלך יושב בכיסא, ויש, הוא יושב בתוך חדר, ולחדר הזה יש כמה דלתות, ולכל דלת יש עוד כמה חדרים שמובילים. עכשיו, את לא צריכה לעבור בכל הדלתות. מספיק שדלת אחת תכנסי פנימה, פנימה תגיעי למלך, זה אותו מלך, ואם היית תגיעי לכל הדלתות, תגיעי לאותו מלך. זאת אומרת, אתה אומר שאם אני לוקחת רעיון אחד הכי פשוט, למה נעלתי דווקא את הנעליים האלה בבוקר? נניח, סתם. זאת אומרת, מהשאלה, הקטנה הזאת, אפילו לא רק למה, אפילו לא רק למה נעלת נעליים, למה עכשיו יש לך את הנעליים האלה לרגל? אז מהשאלה הפשוטה הזאת אני יכולה להגיע אפילו ליסוד הבריאה, דרך זה? כן. אז בעיקרון לא צריך לחקור הרבה דברים, מספיק שאני אקח רעיון אחד ואני אחקור אותו עד הסוף. נכון. יש לך אישור ממנו. כן, שמעתי. אלא מה, שבאופן יחסי, כשקשה לך לחקור דבר אחד עד הסוף, אז אומרים, טוב, אז בינתיים בוא נחקור עוד דברים, אז אולי זה כאילו ישפר את יכולת החקירה. כן. אז כל אלה שנגיד מדברים, כל אלה שעושים ויכוחים ביניהם לגבי אלוהים וכולי, אז הם כאילו בורחים מה... הם דחקים מה שהיא נעשה? למה שהם התחקו? כמו שאתה אמרת עכשיו, שכאילו לשאול שאלות אחרות. מה זאת אומרת? שנגיד, מה שהיא אמרה זה שכאילו נגיד, היא תשאל על הנעל שלה, למה יש את הנעל הזאת דווקא עכשיו עליה, אז דרך זה היא תגיע לכל השאלות שהיא רוצה... גם אם תשאל למה יש אלוהים, האם יש אלוהים, גם לזה אתה תגיע להכל. נכון, אבל... אבל בתנאי שאתה תרצה להגיע לוודאות מוחלטת. אתה מכיר מישהו שרוצה וודאות מוחלטת? מי אמר שיש אלוהים? הוכחות. מי אמר שהוכחות נכונות? ככה אני מאמין. זה מה שהשכל שלי אומר, ככה לימדו אותי, המתן תורה. הוכחה מוחלטת? מוחלטת זה שאתה לא יכול לחשוב אחרת, שאין אפשרות אפילו לחשוב אחרת. לא שזה לא הגיוני, שאין אפשרות טכנית. יש אפשרות טכנית, אז זה לא מוחלט. יש לך הוכחה שהשכל צודק? לא. אז מה הוכחה שיש אלוהים? תפריך את כל הוכחות, אבל מה הוכחה שהשכל צודק? אין לך הוכחות. אז גם אין הוכחה שיש אלוהים. אבל מישהו באמת שואל את זה, האם השכל צודק? לא. הלאה, מה הדבר הבא? מה זאת אומרת?
מה רצית? משהו עם השתקפות? משהו, אנשים? לא, לא, אני רוצה להחליף את זה. אוקיי. לפעמים אנחנו מדברים פה על מניפולציות. ואני לא מבינה בדיוק מה זה מניפולציה. כי מבחינתי זה נתפס כדבר לא טוב, כשקר. קודם כל יש לך באתר, תכתבי מניפולציות טובות. אוקיי. גם את זה, שאתה נושא את זה דיברנו עליו מתישהו. עכשיו, השאלה שלי היא, האם כשאני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני, האם זה סוג של מניפולציה שאני צריכה לעשות על עצמי? מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני יודעת שאני לא יכולה לשנות את המציאות. את יודעת שאת לא יכולה או את חושבת שאת לא יכולה? אני חושבת שאני לא יכולה לשנות את המציאות, כי מי אני? את בן אדם שיכול לשנות את המציאות, למה לא? מה זה מי אני? יתוש יכול לשנות את המציאות? לא, אבל אולי הנקודה הזאת של אני יכולה לשנות את המציאות, זה איזשהו סוג של מניפולציה שאני עושה על עצמי, שאני אמורה לשנות את עצמי בתוך כדי זה לשנות, כאילו בעיניי את המציאות. אז מה השאלה? אז רציתי לדעת אם האם זה נכון, כדי להתאים את הרצון שלי לרצון של האחדות של המציאות, האם זה כרוך באיזושהי מניפולציה שאני אמורה לעשות על עצמי? אפשר להגיד שכן, אפשר להגיד שלא. אבל מה זה משנה אם זה כרוך במניפולציה או לא? לא, כי אני אישית מבינה שיש אותי ויש את המציאות. נניח. עכשיו, זאת אני שרוצה להתחבר אל המציאות. כן. מי החליט? אולי המציאות רוצה שאת תתחברי אליה? יכול להיות, אבל מי שצריך לעשות את הצעד הראשון זאת אני. אולי לא, אולי המציאות. יכול להיות גם. נו? אולי שנינו. אולי אף אחד לא צריך לעשות שום צעד, אולי אתם סתם זזים ואתם בכלל לא תתקרבו אף פעם. תקשיבי. את תתמקדי מה את רוצה. מה אכפת לך? מניפולציה? לא מניפולציה. מה את רוצה? מה את רוצה ואיך את משיגה את זה? כל השאר זה מילים. אתמול זיהיתי איך שאני צריכה לעשות על עצמי מניפולציה. בעצם אני לא משתנה, כאילו אני משנה את התפיסה שלי לגבי, אני מתאימה את הרצון שלי לרצון של המציאות. מה האמת? שזה מניפולציה. והיא גם לא באמת עובדת. או היא עובדת רק באופן יחסי. כי אם יש לך בעיה עם המציאות ואת אומרת, טוב, אז אני ארצה את מה שקורה, זה סוג של מניפולציה שלא באמת עובדת. כן, זהו, לזה אני מתכוונת. אתם מקשיבים אתם? ממש. אם יש לך במציאות משהו, ואתה תעשה מניפולציה, כאילו על עצמך, תגיד, טוב, אז אני ארצה את מה שקורה, זה מניפולציה, זה לא באמת יעבוד. יכולה לעבוד לקרטע כזה. זה כמו נגיד שיש אנשים שמוכרים אהבה. הכל אהבה, אהבה, כנות, כנות, אהבה, כל מיני כאלה. אבל למה זה בעייתי? כי מה יקרה אם זה היה כל כך פשוט, אם זה היה כל כך פשוט באמת, אני אספתי לי את המילה באמת, כי כאילו כן, זה פשוט. אבל אם זה היה כל כך פשוט, אז גם לא צריך ללמד את זה. כולם עושים את זה בדיפולט שלהם, בברירת מחדל. עצם זה שצריך ללמד את זה, זה אומר שזה לא ברירת מחדל. אם זו לא ברירת מחדל, זאת אומרת שבעצם אתה נלחם בברירת מחדל. עכשיו אומר מישהו ויתחכם, אני אגיד, לא, זה הברירת מחדל, אז זה יתקלקל. אז אין בעיה, אז זאת אומרת שיש לנו ברירת מחדל שהתקלקלה, זאת אומרת בברירת מחדל, זאת אומרת, נניח שברירת המחדל היא לאהוב, אבל ברירת המחדל היא שברירת המחדל הזאת תתקלקל. עובדה שרוב האנשים התקלקלו. ולכן בעצם חזרנו לזה שברירת המחדל היא שבסוף אתה לא תאהב את עצמך. ולכן, לא משנה כמה טריקים ועניינים אתה תעשה, אתה בסופו של דבר נלחם בסוג של ברירת מחדל, אתה נלחם בדחף פנימי, לא לאהוב את עצמך. ולכן, אם אתה מנסה ללמד אנשים לאהוב את עצמם, לאהוב את עצמם וכאלה מילים נחמדות, אז הם בעצם נאחזים בלאהוב את עצמם, ואז מה יקרה אם הם לא יאהבו את עצמם? עכשיו הם יהיו בפחד, למה הם לא אוהבים את עצמם? כמו אותו אחד שלימד לאהוב, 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 אז יום אחד הוא ראה שהוא לא אוהב את עצמם, אז הוא נלחץ. איך נלחצתי? לא אהבתי את עצמי עד היום, ומה קרה? ולא הייתי כנה עם עצמי. זה משחק, זה החזות אחרת, זה הכל היה חזות. עכשיו, ולכן, זה סוג של מניפולציה שעובדת לסירוגין, פעם עובדת, פעם לא עובדת, עד הפעם הבאה שהוא יגלה שהוא מרמה את עצמו, ואז הוא יגלה שהוא מרמה את עצמו בזה שהוא לא רוצה לרמה את עצמו. למה לא? כי אם אתה רמאי, למה שלא תהיה רמאי וזהו, כאילו? ואתה אמור לקבל את עצמך איך שאתה. לפחות לפי מישהו מסביר, אתה אמור לקבל את עצמך איך שאתה. עכשיו, ומה זה אומר לקבל את עצמך איך שאתה? להיות כנה, להיות מי שאתה. אבל תהיה כנה, ואז, ומה אתה עושה בתהליך של הכנות? אתה בעצם רואה איפה אתה משקר את עצמך, איפה אתה לא משקר, איפה אתה מנסה ללחם בעצמך. זאת אומרת שבסופו של דבר אתה כנראה רמאי שרוצה לשקר את עצמו, אז למה אתה צריך לתקן את זה? פשוט תישאר רמאי שמשקר את עצמו.
מה רבה לשקר את עצמך? בין כך ובין כך ובין כך, לא משנה איך תנסה לאחוז, אתה טיפול מהצד השני. כי אתה בעצם נלחם במשהו, ולכן השאלה היא איך יוצאים מהלופ לגמרי. עכשיו תשאלי עוד פעם, אז גם כשיצאנו מהלופ, אז זה לא ברירת מחדל, כי שבו ברירת המחדל אנחנו בלופ. מה האמת? זו שאלה נכונה. ועל פניו אין לה תשובה הגיונית. אבל אני אומר משהו אחר, אני אומר שיוצאים מהלופ, כשמישהו יוצא מהשכל לגמרי, אז גם אין לו את השאלה, מה יקרה אחר כך אם אני אפול לשכל חזרה? אחר כך כשהוא נופל לשכל חזרה, זה כבר במקום אחר. משהו מעין זה. כי מה הוא מבין? משהו אחר. אבל מה שאני מסביר עוד פעם, שאם בן אדם לא רוצה את המציאות, ואז הוא אומר, טוב, טוב, אני ארצה את המציאות, זה סוג של מניפולציה, כי אתה לא באמת רוצה את המציאות, ואתה תכף תתחרט, ואם תעשה את זה מספיק פעמים, אתה גם תהיה מדוכא, תגיד מה המציאות מדכא אותי, אני מרגיש שהיא אונסת אותי, אבל אני חייב לעשות מה שהיא רוצה, אני חייב להיכנע, מרגיש שאני כלום, אני רוצה אני לשלוט בה. צריך להסתכל על האמת. אם תביני את המציאות, לא תצטרכי להילחם ביותר. אבל להבין אותה זה גם צורה. ומה האמת? מה אמרתי קודם? שזה גם נכון. הרי כל מה שאני אגיד, עצם זה שאמרתי את זה ויש לזה משמעות, אז זה לא מחויב. אם זה לא מחויב, אז זה לא מושלם. אז איך אפשר למכור לך פתרון מושלם בצורה במילים מחויבות? תשובה, אי אפשר. אף על פי כן, יש פרספקטיבה שאתה תצא מהשכל, ואז גם לא תהיה לך את השאלה הזאת. אבל בינתיים מה עושים? אז כל מיני יחזיות. בינתיים אתה בבעיה קשה. נכון. מה האמת? שגם זה נכון. בתקווה שמה? אתה שואל אותי מה אתה מקווה? לא, אני... אתה תגיד מה אתה מקווה. מה התקווה שלך? לא, שיקרה משהו. אוקיי, אז הנה, בתקווה שיקרה משהו. שאני מרוצה ממנה. אוקיי, נניח. הלאה.